ציור הוא עשוי מכתמים, מצורות שאני בונה אותן. אם זה רף, אם צריך כתמים כאלה. כל מה שיש לצייר, זה התנועות האלה של היד שלו. זה הכל. מתי סיימת אותו? לפני כמה שבועות. נו, מכרת אותו כבר? באמת כן. יש פה, מה תיאר? זה בעמק ישראל, זה איפה שאני נולדתי. איפה שאני גר גם, איפה שאני עובד. אני כותב פה תאריך ההתחלה, הסוף יכול להיות בעוד שנה ורבע. היינו צעירים. אתה נשארת צעיר. אתה קרו הרבה דברים. הרופא אמר לי שהוא זיהה ברגע שהוא ראה אותי בחדר המתנה. זו מחלה שאין לה שם כל כך טוב. אני מתבייש בזה. פשוט מתבייש בזה. אף אחד לא יודע. בתחום האמנות, אף אחד לא יודע. הרופא אמר לי, תוך 5 שנים יש תרופה למחלה. מתי אתה משער? אמרת לי 5 שנים לפני 2.5. בין 5 ל-10. מהיום? כן. מאוד מעולם. לא, מצבי חייב להשתפר. דליה אמרה לנו איזו שמועה שאתה לא ממשיך איתנו עד הסוף. לא. יש לי כמעט שנה דלת כולל בשום בעיה. יש לי עוד מספיק שנים. מזלתם. ממה הוא חושש? אני לא יכולה להגיד את זה. אבל את יודעת. ברור. מעולה. מעולה, וואו, איזה תאורה גם יפה. איך יודעים שזה מגמר? אני באמת לא יודע, זה קשה לדעת. יש מצב שהציור הבא קורה לי.